היום באנו... לא, הסיפור מההתחלה, על שרגא. על זה, היה מיתון? היה... באיזה שנה? 63, משהו כזה. אבל הוא היה לובי, אח שלו היה קבלן, פלן, היה מביא בניין אחרי בניין. בניין אחרי בניין היינו בונים לו. אז גמרנו שם, התחלנו בחופש בכיכר המדינה, פתאום מגיע בשעה 8:30 ניידת, לשכת עבודה של חירות, אז היה שני לשכות עבודה, של חירות ושל מערך. תפסיקו לעבוד, אתם לא עובדים פה. אני. התחלנו לריב. היית עם פועלים על הגג? לא, היינו רצפה, פילטות בעמודים, ביסודות. בא לשכת עבודה, בא המשטרה, אומר, אתה לא שייך לחירות, ואתה תרד מהבניין. אמרת, אני לא יורד, יראה אם לא ירד. אני גר בתל אביב, וזה מותר לעבוד בתל אביב, נהיה בלגן. שרגא התחיל לצעוק, הוא עבד אצלי בימים. שרגא זה הקבלן. הקבלן שלט. כן. ומה שיכולים, לא יכול למלא. לא יכול למלא, הוא עומד בתוקף, יעני... מה זה, פקח? משטרה, לשכת עבודה באה, והיא תעביר ניידת, שיגן... מה אתה אומר? וברזלנים, שאני יצא והוא ייכנס במקומי. כאילו אנשים מועדפים, ברזלנים מועדפים. של הלשכת של החירותניקים. כן. לא להאמין, איזה תקופה. כן. איך היה חצי קרבות וחצי מלחמה, הגיע פלן, אח של אריה. מי זה פלן? בעל הבית, הקבלן, זה הבניין שלו. בעל הבית, היזם. כן. הוא ראה שמלחמת עולם נהיה בבניין, דבר הראשון, תצא מהמגרש. לך אמר? לא, למשטרה. כן. קודם כל תצא מגרש, אתה עושה השגת גבול. הוא אומר, מה אני משטרה? הוא אומר, מה אתה משטרה? זה מגרש שלי, אז צריך להיכנס פה. קודם כל תצא מהאתר. לא היינו ברירה, הוא יצא מהאתר, ודיברנו פה ושם, אדוני, חבל לך על הדיבורים. הוא עבד בימים הרעים, בימים הטובים, גם היום הוא יעבוד. תעשה מה שאתה רוצה. ראה שהוא לא יכול, לקחו את הרגליים שלו, הם הלכו וברוך השם. עד יום האחרון שלו עבד, נשמתו בגן עדן. אבל פעם היה לך גם מקרה שהורידו אותך מההסתדרות. הורידו אותי ביום 1 במאי, היה בלגן שלם, איזה יום היה. עבדנו בגבורי ישראל ביד אליהו, היה מרתף בתוך האדמה. חפנו בעתים, חפנו בטוריות, הכל, עושים ברזל, פתאום מגיע לשכת, זה של ההסתדרות. פנקס אדום. כן, אסור לכם לעבוד. 1 במאי? 1 במאי. תשמע, עוד מעט יורד גשם, באמת יורד גשם, הכל ירידה של אבן, כדורסל ליד העמקות. היה חוק אבל? היה חוק לא לעבוד? לא לעבוד. 1 במאי, חג של הפועלים, לא עובדים. נהיה בלגן שלם, בסוף נדעי תעזבו את העבודה. עשי ככה עם העיניים, טוב בואו נעזב את העבודה. עזבנו את העבודה, הם הלכו הלכנו מפה, חזרנו בחזרה, והמשכנו לעבוד. היינו כבר בשלבי גמירה, עוד הפעם באו. נהיה בלגן, שם היה אחד, בעלה של אחד מנהל בנק. חנה שתהיה בריאני חי, אני לא יודע. אמרתי, מה אתם עושים בעיות? אנחנו לא פועלים, אנחנו קבלנים, באנו להיות לגמור מהדי שיטפונות בבור שמה, שיהיה בריא, אתה יודע מה, יש לכם עוד שעה, שעתיים, תגמרו ותלכו הביתה. אמרנו, הוא חזר, וואלה, גמרנו לעבוד, נפתחו שערי שמיים, מבולים ירדו, אבל לא עזר כלום. כבר יצקנו, נגמר, שלום והלכנו. כמה בניינים אתה חושב בנית בתל אביב רק? איזה רחובות עבדת בתל אביב? אין רחוב, אין סמטה, אין בית שלא עבד. כל גושתה. חולום, בת ים. לא, אבל זה ממש בניתם בתל אביב ברחובות שהיום כאילו כבר בניינים עליה היה שממה ושיממון. אז היה שיממון והיה הכל. רק אני אספר לך ברחוב בן יהודה, פינת נורדו, זה היה חוץ לעיר. מה אתה אומר? באלוהים. בן יהודה נורדו היה חוץ לעיר? היה חוץ לעיר. וקנה את זה שהיה עם האונייה, איך קראו לו שטרן, עם האונייה שירו וכל זה, מה... לא יודע. אתה יודע. היה מלחמה בין האוניות שהגיעה סחורה וכל זה וירו וכל דברים האלה, שטרן. אוקיי, לא מכיר. לא, זה מוכר, זה סיפור ידוע. אתה אומר נורדו, פינת בן יהודה, לא היה בניינים? לא היה בניינים, היה מדבר סהרה. מה אתה אומר? אתה יודע מה זה היום? זה הסנטר של הסנטר. כן, ליד גורדון, ליד בריכת גורדון. התקשר אליי, תבוא למשרד. עכשיו, מה זה משרד? נורדו זה שדרה, שמוביל לים. כן. שם קונטיינר, וזה היה המשרד שלו. תשמע, זה חוץ לעיר. אני לא יודע אם אני אמכור דירות או לא אמכור דירות.
גמרתי עם קבלן שלט, יקבל כסף, אחרי שהשלט יהיה גמור. כאילו כל המימון של הבנייה על הקבלנים, נכון. על הפועלים והקבלנים. נכון. חול וחצץ ומלט, אני משלם שיגמר הבניין. סגרתי במחסן ברזל, מי שנשאר זה אתה. אתה מוכן לגמור את הבניין, לא לקבל כסף עד שיגמר הבניין. עשית אחד ועוד אחד, אבל אין בעיה, אני עושה לך. אומר אני עושה לך, אין בעיה. לקחתי תוכניות, הלכתי הביתה, עשיתי הזמנות ברזל והתחלנו לעבוד 2 קומות מתחת האדמה. אחד חנייה ואחד זה, ועשינו את הכל, יצאנו גובה של הכביש, עשינו קומה ראשונה. אני עושה את כל בנק, יש לנו מרפסת יוצא מעל הדלת, קונסולה כזאת קטנה, גם בקופת חולים יש. הייתי עושה את זה. אומר לי, מהרכיבת אתה מסיים? אמרתי, איזו שעה. אמרתי, תגמור, תבוא למשרד. באתי למשרד, אומר לי, כמה כסף מגיע לך? אמרתי לו, שום דבר, עד שיגמר הבניין ואני אקח כסף. אומר, תראה, אגיד לך את האמת. מכרתי את הדירות. לא, פחדתי שאני לא אמכור. כל הבניין נמכר לבנק הפועלים. וואו. המרתף של הבנק, הכל של הבנק, קומה ראשונה של הבנק. היום יש שם בנק, אתה יודע? יש בנק, יש בנק, יש בנק. בפינה יש בנק. אוקיי. בנק פועלים. וכל הכסף של הבניין קיבלתי. וכל הכסף בתוך הבנק. באלוהים, בספר תורה. היה חורף. היה לו מיר גדול, פלטוב כזה גדול היה לו, הוציא מפה בקבוק ויסקי שטוח, נתן לי בתוך זה כוסית. פתח תיק, הביא קרטון של כזה מעטפה, פותח חבילה ושם, פותח חבילה ושם, פותח חבילה ושם. כסף שלהם אולי, כסף של היום, אולי 70-80 אלף שקל. אז היה בלילה, זה היה כל כך הרבה. אמרתי, לא רוצה, אומר, אדון, תיקח ותלך, בסוף הבניין נעשה חשבון. או שאתה מחזיל או שאני מוסיף לך. מוסיף לך. אבא, כל ההסכמים שלך, כאילו אתה 50-60 שנה עובד בזה, מילה. אין חוזה. אין חוזה. אין חוזה, כאילו בניין אפילו לא יודע מה, אין חוזה. כמה פעמים הוא אכל אותה. בסדר, אבל אין חוזה. אין חוזה, אין כלום. זאת אומרת, מילה שלך מול המילה של הקבלן, נכון. הוא אמר לך, זה המחיר לטונה, זה המחיר לזה, וזהו. נכון. מדהים. עד שהיה יום של מאמה עוף, שאמא הלכה למאמה עוף. הלכתי למאמה עוף, עזרתי לה לבשל, הכל, זה בית מלון עולמי ענקי. הלכתי להסתובב בתוך הבניינים. בתוך זה, אני רואה אחד לובי כזה גדול, גדול, עומדים שם 4 אנשים מבוגרים, אני רואה גם את שכטר. כאילו עכשיו אתה מדבר בימינו אלה, פגשת מישהו מהעבר. כן, זה שעבדתי את הבניין בלי כסף. כן, זה. זה, מבוגר, הרבה היו. מתי עם המעוף? כן, אני יודע, לפני 7-10 שנים. פחות או יותר. 20 שנה. לא. לא משנה. לא משנה. הלכתי אליו, ראיתי אותו, פלטוב כזה גדול, לבש, כולם מבוגרים. מה זה פלטוב? מעיל גדול, כמו של הצבא. פלטוב? פלטוב. כמו של הצבא, המעילים. דובון? מעיל דובון? לא, זה מעיל עד הברכיים. כן. אוקיי. אמר לו, שלום אדון שכטר, מה שלומך, איך אתה מרגיש? ופה שם הוא מסתכל עליי, נפלתי לו. הוא לא הכיר אותך. הוא אומר, אני לא זוכר אותך. אמר, למה אתה לא זוכר אותך? אני תסתכל עליי. הוא אומר, לא מכיר אותך. זה ששילם לך את הכסף, חבילה ועוד חבילה. כן, בסדר, נו. 40-50 שנה עברו. אמר לו, נכון שאתה בנית בית בין יהודה פינת נורדו? אמר לי, כן, אני בניתי לפני הרבה שנים. אמר לו, מי היה ברזלן שלך? הוא אומר, היה לך ג'ינג'י ברזלן. אמר לו, זה אני. הוא נשבע שעד היום מספר לאנשים על העבודה שאני עשיתי לו. דיברנו קצת, הייתי שם קרפוך פסח, ראיתי עוד כמה אנשים מבוגרים שהיו של פעם. היה יום מעניין, היה יום נעים. טוב, יאללה. מה הם עשו שם?